בוקר טוב. ב-14 למאי 2016, 8:30 בבוקר, טריאטלון אכזיב. אני יוצא מהמים אחרי קילומטר שחייה בים, עולה על האופניים ומתחיל לצאת לסקפה הראשונה של רכיבת האופניים. יורד מראש הנקרה למטה, ואחרי כ-10 קילומטר אני מרגיש כאב עז בחזה. הידיים שלי כואבות, כאבי תופת, כאילו דוקרים אותי בחושך בעיניים. אני יורד מהאופניים, נשכב על הכביש, ניגשת אליי איזושהי מישהי שהייתה שם ואומרת לי, תגיד לי, אתה בסדר? אני אומר לה, לא. אתה רוצה אמבולנס? אני אומר לה, כן. ולמזלי, היה אמבולנס של התחרות שהיה שם, ומהר מאוד הגיע. העלו אותי עם אלונקה לאמבולנס, שמו לי כדור מתחת ללשון, ואני שומע את החובש בקשר, מדבר עם בית חולים נהריה ואומר, תכינו מהר את חדר הצנתור, יש לי כאן בחור עם אוטם לב. מגיע לשם, ככה במעורפל, זוכר, מכניסים לי כאן איזשהו משהו, מתחילים קצת בדיקות, ואז אני מתעורר שוב בטיפול נמרץ. כעבור כמה שעות מגיע מנהל המחלקה יחד עם סבב של רופאים, להסתובב, לראות, ואני ככה שואל אותו, תגיד לי, אני אוכל לחזור לרוץ יום אחד? ואז הוא אומר, תגיד לי, אתה השתגעת? אתה מבין מה קרה פה עכשיו, אתה כמעט מתת. אתה חטפת דום לב מלא, בעורק שנקרא עורק האלמנות. זה העורק שגברים בגילך מתים ממנו. ואתה מדבר איתי על ריצה? 4 חודשים אחר כך, חזרתי לקבוצת הטריאטלון. 5.5 חודשים לאחר מכן, עשיתי את הטריאטלון הנוסף, הרב הטוב. והרבה אנשים שאלו אותי, תגיד לי, מאיפה היה לך את האומץ ואת התעוזה, ואיך הצלחת להגיע לשם? איך הצלחת מטיפול נמרץ להגיע לטריאטלון 5.5 חודשים לאחר מכן? מילא זו אותה הצרה היחידה שעברתי בחיים שלי. ואני אגיד לכם איך. כבר בגיל צעיר אני סיגלתי לעצמי 7 עקרונות שמלווים אותי גם בתחום המקצועי וגם בספורט. לחלום, להעיז לחלום חלומות. לחלום ולהעיז לעשות את הדברים. לקבוע יעדים ולבנות תוכנית עבודה שלפיהם אנחנו מתקדמים. להיות נחוש ולהתמיד, כי נמצא שזו אולי התכונה הכי חשובה להצלחה. לשאוף תמיד למצוינות ולזכור. בחיים האלה אנחנו לא יכולים להיות מאושרים כל הזמן, אנחנו יכולים לאסוף כל הזמן רגעים של אושר. ובזה ההרצאה עוסקת. ההרצאה עוסקת בכך שכאשר אנחנו מאמצים את 7 העקרונות האלה, אנחנו מצליחים יותר להשיג לעמוד ביעדים שלנו, להצליח בחיים שלנו, מצליחים טוב יותר להגיע למקומות שבו אנחנו במיטבנו, ואוספים הרבה מאוד רגעים של אושר. שמי עופר רשף, כבר 25 שנה אני מסייע לחברות ולארגונים למקסם את ההצלחה העסקית שלהם ולמקסם את העמידה ביעדים שלהם ולמקסם את ההצלחה, את הפוטנציאל ואת ההנאה של עובדים ומנהלים בעבודה. אני עושה את זה במסגרת מגוון מאוד רחב של נושאים, החל מתוכניות פיתוחי מנהלים וסדנאות מנהיגות וניהול, דרך כל העולמות של שכנוע והשפעה, פרזנטציה, הופעה מול קהל, משא ומתן, מכירות ופיתוחי צוותים. ואני בחרתי היום, פעם ראשונה שאני בדבר כזה, בחרתי היום לחשוף סיפור אישי. את הסיפור שלי שהוא קצת שונה ממה שאני עושה בדרך כלל בהדרכות, יחד עם זאת יש בו קו מקשר. גם כאן אנחנו מדברים על סיפור או על כלים להצלחה. מה אני עושה בהרצאה? תראו, היום אתם הולכים לראות את התמצית של התמצית של התמצית של ההרצאה שהיא מגיעה, שהיא בין שעה לשעה וחצי. ממש נקודות קלות, רק כדי לחוש את התחושה. בהרצאה למשל אני מדבר בהתחלה על איך פעילות אירובית היא כלי להצליח בחיים. איך עושים את זה? וזה דבר שלא נשמע כאן היום, ואחר כך אני עובר על כל העקרונות, ואני רואה כיצד שבעת העקרונות האלה עזרו לי בחיים המקצועיים שלי, ואני רוצה שתהיו בטוחים. כמו כל אחד, היה לי התקפי לב מקצועיים, היה לי פריצות דיסק מקצועיות. כל אחד יש לו נפילות בחיים, לכולנו. השאלה איך קמים הם ולאן קמים הם. ועל הדברים האלה אני מדבר. ואני מספר לכם את כל זה כדי שתיקחו את ההרצאה הזאת, תציעו אותה לעובדים שלכם, הארגונים שלכם יצליחו יותר, העובדים שלכם יצליחו יותר, וגם יהיו מאושרים. אני התחלתי לרוץ בגיל מאוד צעיר. בגיל מאוד צעיר הבנתי שזה עושה לי אושר. ולשיא הכושר בחיים אני הגעתי בקורס מ"פים.
בקורס מפאים יש בוחן, שאולי בוחן הקרבי הכי קשה שקיים, נקרא אסון טבע ארוך, סיפור מההפטרה. והייתי טוב, הגעתי ראשון בקורס. לא דמיינתי שחמש שנים לאחר מכן אני אהפוך להיות משותף. חמש שנים לאחר מכן אני חוטף פריצות דיסק, ולא ידעתי שמה שקרה אז, שגרם לי להפסיק להיות קצין קרבי בצבא, וגרם לי להיות משותק איזושהי תקופה, היא רק ההתחלה של מסכת שלא נגמרת עד ימים אלה. התקף אחרון היה לפני חודשיים. שלושה שבועות לא יכולתי לעשות כלום חוץ מאשר בקושי לעמוד ולדבר. 25 שנה. זה התקפי גאב קשים שעוצרים מצב שאתה לא יכול לזוז, אתה לא יכול לדבר, אתה יכול רק לבכות. טיפולים מכל מיני סוגים. הכירופרקט הזה שמלווה אותי 25 שנה כבר בנה בית מהכסף שאני שילמתי לו, דיקור, כל מה שאתם רק רוצים. יחד עם זאת, אני לא ויתרתי על החלום, והמשכתי לעשות כושר מה שיכולתי, וב-2010, הרנס, חזרתי לרוץ. ומיד הבנתי, אתה רוצה שיהיה לך את המוטיבציה, שים מטרה, שים יד, ב-2011 קרה דבר שלא חלמתי שיקרה שוב. תעבור כמה חודשים, פסח 2012, אני מתקשר ללקוח שלי להביא לו מזל, חג שמח בפסח, הבחור היה טריאטלט, הוא אומר לי, עופר, אז סיימת עכשיו את המרוץ במרתון תל אביב, את החמישה קילומטר, כן, שלא תבינו את המרתון, מתי אתה מצטרף לקבוצת הטריאטלון שלנו? אמרתי לו, יורם, על מה אתה מדבר? אני בקושי רץ 5 קילומטר. אני סוחב עם הבן שלי, בשכשוכים בבריכה, ורוכב על אופניים עם הדוחף אותו בשלושה גלגלים. על מה אתה מדבר? הוא אומר לי, עופר, מי לימד אותי שמי שחולם ורוצה ומתאמן יכול לעשות הכל? אמרתי לו, הבנתי, נרשמתי. חודשיים לאחר מכן עשיתי את הטריאטלון הראשון בתל אביב, כאשר אני שם לעצמי שלושה יעדים. האחד, לסיים. השני, לא לסיים אחרון. והשלישי, לסיים חיוך. כעבור כמה חודשים, או כעבור שנה, אני הולך לטריאטלון האולימפי הראשון. טריאטלון האולימפי זה כפול במרחק. ערוץ הספורט עשה סרט על הטריאטלון, שמע על הסיפור שלי, בחר בי להשתתף בסרט הזה. בואו נראה שני קטעים מתוך הסרט. כמובן שזה לא היה טריאטלון, זה הדואטלון, מי שמכיר, זה מורכב משחייה, אופניים וריצה, והיה סופה, ולכן אנחנו לא יכולנו לשחות, היה רק ריצה ורק אופניים. היה יום מיוחד במינו. זה היום שבו הגשמתי חלום נוסף.
על פי אותם חשי שאלת עקרונות, הוצאתי ספר. תמיד חלמתי, מי שרוצה בדוכן שלי יכול לבוא ולראות אותו. יחד עם זאת, באותו יום שבבית הדפוס הספר שלי יצא, היה לי את הטיפשות לסחוב כמה ארגזים הביתה. פריצת הדיסק הקשה ביותר שחוויתי ב-25 שנה האחרונה, 3 חודשים לא יכול לזוז. שום דבר לא עזר, בסוף הביאים אותי לבית חולים, ובמרפאת הכאב, בטיפול מיוחד שאני צריך לחתום עליו, כדי שמיכל יהיו מוכנים לעשות אותו, אני איכשהו יוצא מהסיפור הזה. ושוב, כמו סיזיפיוס, אני כל החיים שלי כמו סיזיפיוס, בספורט ובחיים בכלל. מההתחלה, עוד פעם, מההתחלה, תוכנית עבודה, יעדים, לחלום, להגשים, וזה קורה שוב. במחנה אימונים ב-2016 אני מגיע לשיא הכושר שוב אולי בחיים שלי. ברמת הגולן 3 ימים של מהבוקר עד הערב, רצים, שוחים ורוכבים על אופניים. חודש מתכוננים לקראת הטריאתלון שאמרתי, שם אני שובר את השיא. שברתי את השיא. בהתקף הלב סיפרתי לכם. העבירו אותי לצנתור, יש לי פה סטנט, מי שמכיר, מכניסים, שיעבוד, אני חי על כדורים. חייב עד סוף חיי עם 5 כדורים לקחת כל יום, אחרת הבעיה, המצב לא פשוט. אחרי שיצאתי מטיפול נמרץ, הגעתי לשיקום לב תל השומר. במשך כמה חודשים, בעצם 4 חודשים, 2-3 בשבוע, עם מעקב מאוד מאוד מסודר של רופאים, עם בדיקות קבועות, תוכנית עבודה משבוע לשבוע. זה מתחיל מזה ש5 דקות מותר לך ללכת, זה הכל. אחר כך 10 דקות, אחר כך 20, אחר כך דקה לרוץ, 4 דקות ללכת. אחרי 4 חודשים אמרו לי, עופר, תודה רבה, אתה יכול לעזוב אותנו, וחזרתי לקבוצת הטריאתלון. אמרו לי, אבל אתה שומר על הדופק. בבדיקות המאמץ הראו שאסור לי לעבור את הדופק של 160, ועד היום יש לי שעון שמצפצף לי כל פעם כשאני מגיע לדופק של 160, ושם אני צריך להעט. 5.5 חודשים לאחר אותו אירוע, אני חוזר. ונכנסתי לאטרף. עוד תחרות ועוד תחרות ועוד תחרות. החבר'ה בקבוצה התחילו לצחוק עליי שנרשם לכל תחרות. כי כל תחרות זה ניצחון. כל תחרות. אני בכלל, המאמנת שלי נוהג להגיד, את לא מבינה שזה נס שאני בכלל באימונים? לא אשכח, חצי מרתון תל אביב שהיה לאחרונה. שברתי את השיא שלי פעם ראשונה, ירדתי משעתיים, אפילו ירדתי יפה משעתיים, לחצי מרתון. רק עכשיו, לפני 2 חודשים, 3 שבועות, לא יכול לרוץ. אבל מה, אתם יודעים מה אני עושה ביום שבת הקרוב? טריאתלון אכזיב הפעם השלישית. לא יכול, לא היה לי את הזמן לספר לכם על התקפי הלב המקצועיים שהיו לי, על המשברים שהיו לי בחיים, והיו לי רבים והיו לי קשים. כמו לכל בן אדם. ואני במשך שנים חיפשתי את המקומות שבהם אני מאושר, את המקומות שבהם אני מממש את הייעוד שלי, כי אני מצאתי שברגע שאתה ממש את הייעוד שלך, אתה מאושר. אני מצאתי שהספורט עזר לי, מצאתי שאותם עקרונות שליוו אותי בחיים, הביאו אותי לכאן. אני חייב להגיד לכם שאני נמצא כרגע ברגע של אושר. כי אני כרגע עושה את מה שאני מצאתי בחיים שלי אחרי הרבה מאוד שנים, שזה דבר שאני בשביל לא הולדתי. לתת ערך לאנשים, לעזור להם להצליח בחיים שלהם. וזה הדברים שאנחנו מדברים עליהם, וכיצד 7 עקרונות האלה, ואיך הספורט עוזר לאנשים, כי זה לא הרצאה על ספורט, זה הרצאה על הצלחה בחיים, איך היא עוזרת לעשות את זה. אז אני רוצה להציע לכם לעשות 7 דברים. תחלמו חלומות, ואין גבול לחלומות. אני רוצה להציע לכם להעיז, מגיל צעיר למדתי, אם אתה רוצה להצליח, תעיז. מי שלא יורד למגרש לא מצליח. אני רוצה להציע לכם להציב יעדים ולקבוע בתוכנית עבודה, וזה קורה בכל תחום בחיים, ואנחנו נדבר על זה בהרצאה. אנחנו צריכים להיות נחושים ולהתמיד, כי בסוף זה שם המפתח. זה המפתח להצלחה. לא מי שהכי חכם ולא מי שהכי מוכשר, מי שמתמיד. ולאחר מכן, אנחנו רוצים לשאוף למצוינות. כל אחד מה שהוא יכול, אבל תמיד יהיה יותר טוב מה שיכולת להיות קודם. ובסוף, בסוף, בסוף, אנחנו אוספים הרבה מאוד רגעים של עוד שם. אז ההרצאה הזאת מדברת
על הסיפור שלי בהרחבה, הרבה יותר בהרחבה מה שיש לחשוב. יש המון המון סיפורים ודוגמאות, גם מהחיים המקצועיים וגם מהחיים האישיים שאני מספר. ובסופו של דבר, הייעוד של ההרצאה הזאת היא לתת לאנשים כלים להצלחה. אין לי ספק ששימוש במגוון הכלים האלה מגדיל דרמטית את סיכויי ההצלחה של ארגונים, של אנשים ואת האושר שלהם. ואין לי ספק שאם האנשים שלכם ייקחו את הכלים האלה וישתמשו בהם, זה מה שיקרה. לכן אני מזמין אתכם להזמין אותי. אני אופיר, אני אעבור, אנחנו נדבר על הדברים. אני מזמין אתכם להגיע לדוכן, יש לי פה דוכן, אני נמצא פה כל היום. לבוא, נרשם, נדבר איתי גם בנושא הזה, גם בנושאים נוספים שאני מנחה ומרצה במשך כבר 25 שנה. יש פה כמה לקוחות שלי שאם תרצו אני אביא אותם לדוכן שיספרו שזה דווקא מצליח. היה ותעשו את זה, גם הארגונים שלכם יצליחו יותר, גם העובדים שלכם יצליחו יותר, גם אתם תצליחו יותר, וכולם יהיו מאושרים יותר. תודה רבה.